טוב, נעשה את זה על יבש, איך ש... זה היה במקום לגרום, תגיד את הבשורה של המנגן. אמרתי, לא? לא שמעו. אז, טוב, בקיצור, יהודה, מיודענו יהודה, ברוך השם נולדו לו ביום שני, ביום שני, תאומים בן ובת, שגם יש לו בן ובת והוא קיבל פרו ורבו בבת אחת, וגם פדיון הבן, כי הבן נולד ראשון, הוא היה פטר רחם הבן, אז יש גם פריה ורבייה, ברית מילה ופדיון הבן. רק חסר קלה וסוגרים את קלה. עוד פעם אפשר עוד פעם את זה? מה? לא מבינים. אז קודם כל נולדו, יש בשביל לקיים מצוות פרו ורבו, בגדול צריך בן ובת, ליתר דיוק צריך בן ובת ונכד ונכדה, זה ליתר דיוק, אבל קודם כל נלך על הפרק של בן ובת, אחרי זה יש נכד ונכדה, הכוונה שיהיה מהבן והבת בן ובת. אפשר גם בן... לא, לא, שיהיה מהבן ו... בתור סבא אני צריך שיהיו לי שני נכדים, נכד ונכדה, מהבן והבת שיש לי. יכול להיות בן מהבן ובת מהבת, או בן מהבת או בת מהבן. ואם מישהו יש לו אבל רק העיקר בנים? מי שיש לו רק בנים, הוא זכה להביא הרבה בנים. פרו ורבו הוא לא קיים. באמת? וואו. פרו ורבו זה בן ובת. אז צריך שיהיה גם בן ובת, וגם חינוך טוב, שגם אם ירצו להתחתן, שיהיה להם גם כן בן ובת. זה שני דורות? כן. איך זה נלמד מהפסוק? ככה זה הגמרא ביבמות, וככה זה בשולחן ערוך, שצריך בן... מה? זה מצווה של האדם שותף. יש לו מצווה להשתדל, היום התבשרתי בשורה טובה בהקשר הזה. כנראה יש איזה צוות שהוא עוסק בלאסוף נתונים לספר, נספחים לספר הנבואה. יש בכלל את הספר הנבואה, האלבומי הזה. אז הספר הזה כבר עשתה לפני כמה שנים, אז יש צוות שאוסף נתונים חדשים. אז... סליחה, מה זה ספר הנבואה? ספר הנבואה זה ספר שהוציא אותו הרב שמואל אליהו, שהוא אוסף כל מיני נבואות שהיו, איך הן מתגשמות וכל מיני דברים שקרו וקורים. נראה לי שבשנתיים האחרונות קיבלנו בוסט של מלא דברים כאלה שמצטרפים לעוד כמה פרקים לספר הזה. בכל מקרה שם היה איזה רובריקה של מספר ההפלות. אז הנשים היהודיות בארץ ישראל הם נמצאים בתחתית הרשימה של ההפלות בעולם. משהו כזה. ברוך השם. יזום או כאילו טבעי? אני לא יודע להגיד, אני נהגתי, אשתי הכירה את הנתונים, אז אני לא יודע להגיד מה, אם זה יזום או לא יזום. אבל זה מה שהיה נתון. אוקיי, ונסיים את הסדר אם אפשר. אז כן, כמה דפים. אז קודם כל, שחר הוא תלמיד חדש. תלמיד חדש, כן. בתורת ישראל. בתורה, אז הוא פשוט צריך להבין, אנחנו אומרים דברים פשוטים כזה. פרו ורבו הכוונה למצוות עשה של פרו ורבו, מקיים אותה בן ובת. אחרי 8 ימים, בעזרת השם, התינוק הוא ברוך השם גדול, אז בעזרת השם, בשבוע הבא, אחרי 8 ימים, יש ברית מילה. עכשיו, אם האבא הוא ישראלי והאמא ישראלית, ולא היה לידה קודמת, אז הבכור שנולד יש מצוות פדיון הבן. אז לצורך העניין, אם הבת נולדת בראשונה, אז לא היה פדיון הבן, כי זה היה, מי שפתר את הרחם זה היה בת ולא בן. אז הוא זכה ביום אחד להיות אבא לבן ובת, יענו פרו ורבו. יש לו בן, אז יש ברית מילה, ויש לו בן שהוא הראשון, אז יש גם פדיון הבן. אז באירוע אחד קיבל ג' מצוות. תודה. מתי הם נולדו? מה? מתי הם נולדו? הבן נולד לפנות בוקר בשעה 3, והבת בשעה 6 בבוקר. היום? איזה סטלנים. ביום אור ליום, כאילו בלילה שלפני יום שני. שני לפנות בוקר.
חי בנחת. חי בתמוז. חי בתמוז. כן. חי או לא, זה לא שיגידו שיש תערובת בנים בנות, זה לא בית מעורב כאילו. לא, 3 שנים. קודם כל נולד, לקחו אותו. שוברים 3 שעות. כן. נולדה לצד שמשים. כן, כן. טוב. עד כאן חדשות משמחות מהכיסא הריק. לא, בסדר. טוב. אז אנחנו בסיפור. שבוע שעבר היה פה סיום מסכת קידושין, מי שלא היה, מסכת קידושין, ורבנו החליט לפנק אותנו בסיפור, במעשה, בחלק של יפת התואר. המדינה של יפת התואר, שנמצא הבעל שלה, או לבעל נמצא האישה, הגיבור מצא את אשתו, וראינו שגם המדינה קיבלה לא רק מלכה, גם מלך, ושבעל תפילה קיבל את האור ירוק לעשות תיקונים בהתאמה לצורכי המדינה. אז אנחנו שם סיימנו שבוע שעבר, ואנחנו ממשיכים הלאה. מי שמצא את המקום, אז שיגיד באיזה עמוד זה נמצא. קצת יגדל. קופצה ד'. לא, קדימה. טוב. אחר כך הלכו כולם לבקש השאר. דהיינו המלך וכולי. זאת רק נעשה סיכום. מי כבר נמצא? אז יש לנו את הבעל תפילה. יש לנו את הממונה לאוצרות, הגיבור, החכם, המליץ ויפת התואר. נשאר לנו עוד כמה וכמה. והלכו באו למדינה אחת ושאלו גם כן מי המלך שלכם. השיבו שהמלך שלהם הוא בן שנה. כי הם מן הכת שבחרו להם שמי שיש לו שפע מזונות ואינו ניזון ממזון ששאר בני אדם, הוא ראוי להיות מלך. וקיבלו לפי שעה שיר אחד למלך, זה כבר ראינו כשדיברו על הכת. אחר כך מצאו אדם שהיה יושב בים של חלב והוא טב בעיניהם מאוד. כי זה האדם הוא ניזון כל ימיו מחלב. ואינו ניזון ממזונות של שאר העולם, על כן קיבלו אותו למלך. ועל כן נקרא בן שנה מחמת שניזון מחלב, כמו בן שנה. והבינו שזהו התינוק הנ"ל. וביקשו להתראות פנים עמו, והלכו ושאלו וקיבלו רשות, ונכנסו אצלו. והכירו זה את זה, כי גם הוא, היינו התינוק, שנעשה למלך, הכירו אותם, אף על פי שהיה תינוק קטן כשנעלם מאיתם, אף על פי כן, מאחר שהיה חכם גמור, מעת היוולדו, כי נולד עם חוכמה גמורה כנ"ל. על כן הכירו אותם, והם הכירו אותו בוודאי היה שם שמחה נוראה מאוד. וגם בחרו עדיין על שאינם יודעים מהמלך והמלכה, ושאלו אותו, איך באת לכאן? וסיפר להם שבעת שחטף אותו הרוח שערה, נשאו למקום שנשאו, והיה שם באותו המקום, והיה מחיה עצמו במה שאפשר במה שמצא שם, עד שבא אל ים של חלב, והבין שזה הים נעשה בוודאי מחלב של אמו, כי בוודאי דחק אותה החלב, ומזה נעשה זה הים, וישב שם באותו הים של חלב, והיה ניזון מן החלב, עד שבאו
בני המדינה זו וקיבלו אותו למלך. אז רק נגיד קודם כל בייחוס, אז מצאו את האבא, את האמא ואת הבן. בסדר? במשפחה הגיבור, שהוא היה הגיבור של המלך, הוא נשא את הבת מלכה, שהיא יפת תואר, הבן שלהם, ככה הוא מבית שם, הבן שלהם זה התינוק, הבן שלהם. או במה אחרת זה, הילד הזה, אבא שלו, אמא שלו יפת תואר. לא משנה, בכל אופן, יש פה כבר את המערכת הזאתי, וטיפה נתעכב כי שאנחנו אז למדנו על הכת ולא הבנו בדיוק מה הסיפור שלה. הנושא זה היה ממון, זה היה מזונות. כאילו נושא של מזונות, ראינו שבסוף בחרו מלך, כמו שהזכיר גם כאן, שזה בעצם עשיר, שלא כל כך, הקשר בין עשיר לבין מזונות הוא ממש חיצוני לחלוטין. זה נכון שהעשיר הוא יכול לחיות על תוספים יקרים. הוא יכול לקנות ביצים אורגניות ובשר אורגני, או לא לאכול בשר בכלל, או כל מיני דברים כאלה. אז זה נכון שמבחינת האפשרויות שלו, אז עשיר הוא יכול לעלות על התקן של לחיות בריא, זה יקר. אז הוא יכול לעמוד בתקן הזה. זה לא אומר שהוא חי בריא. כי הוא בסך הכל לא עשיר, הם לא חיפשו מישהו שאוכל בריא, חיפשו מישהו שיש לו כסף לקנות את התוספים המתאימים. אז עכשיו, יש לנו את החיבור הזה, אז אנחנו ננסה קצת לגעת בסמלים שיש פה, שזה בן שנה וחלב, שזה קשור למזונות הדקים. טוב, אז אנחנו יודעים שהביטוי הזה, בן שנה, ביטוי תנכי, שנאמר על מלך מבוגר, שכתוב בן שנה, שאול במלכו. בסדר? שכבר את חכמים הביטוי הזה הטריד. מה זה בן שנה, שאול במלכו? אז נגיד קודם כל, שאול לא היה בן שנה כשהוא נמלך. נתחיל את זה ככה. אז בעצם השאלה נשאלת, למה בחר שמואל הנביא, כשהוא כותב את ספר שמואל, עד שהוא גמר לכתוב את ספר שמואל שלמה הוא נפטר, למה הוא בחר לתאר את המלך, שאול המלך, בתור בן שנה? גמרא במסכת יומא, בפרק, אני יודע איזה דף, לא יודע איזה פרק, בדף כ"ב עמוד ב' במסכת יומא, אני זוכר איזה פרק זה, אפשר לבדוק את זה. אומרת הגמרא, בן שנה שאול במלכו, מה בן שנה בלוחת, כך שאול במלכותו. זה לשון הגמרא. כשאנחנו אומרים על בן שנה, זה בא להגיד שהוא טהור, שהוא פיור, יש משהו טהור. הגמרא תגיד שם במסכת יומא, שהחיסרון מלכותו של שאול, שלא היה בו דופי. כי אין מניב פרנס על הציבור, אלא אם כן קופה של שרצים תולה לו מאחוריו, והוא בלי דופי, אז זה בעיה. רש"י שם יגיד מה הכוונה דופי? דופי של משפחה. מה הכוונה? דוד המלך יש לו סיפור משפחתי. יש לו סיפור. סבתא רבא שלו, רות המואביה. זה בעיה, יש פה בעיה. והולכים אחורה, יש שם סיפור, יש סיפור בסדום. כן, שהיא מואביה. אז איך נולד מואב? מואב כידוע היה, אם דיברנו קודם על 3 מצוות שיהודה זכה בבת אחת, אז לוט היה, להבדיל, כן. בבת אחת. הוא היה גם אבא וסבא בבת אחת. כן? גם דוד המלך עצמו חשדו. מה? גם דוד המלך עצמו חשדו שהוא היה ממזר. כן, כן. בכל אופן, אז לוט הוא היה גם
אבא של הילדים שלו, וגם סבא שלהם. מצידו הוא היה אבא שלהם, מצד האמא שלהם הוא היה סבא שלהם. כן. למה? הבנות שלו הם היו האימהות של הבנים, עמון ומואב, אז מצד האבא הוא היה אבא, מצד האמא הוא היה סבא. טוב, בכל אופן, שאול זה לא היה הסיפור שלו. אין לו סיפור של יוחסי. יש בעיה קטנה כזאת שיש לו אישה יותר אסרטיבית ממנו, כמו שחז"ל אומרים ששאול היה בעל גנוב. מה זה בעל גנוב? אנחנו יודעים שהיה מנהג בשילה, נכון? שהיו יוצאים לחולל בכרמים. אז עקרונית, מי שהיה אמור לחטוף, זה הגברים לחטוף את הנשים. אבל שאול היה בעל חטוף, או בעל גנוב. אשתו בחרה בו. הוא לא בחר בה, היא בחרה בו. מה שמה? לא כתוב מה השם שלה, אבל מה שכתוב שכשהבן שלו הוא נתפס מבחינת שאול בתור חוצפן, הוא אומר, זה בא מאמא שלך. אתה כמו אמא שלך. בין נאוות המרדות, לבושתך ולבושת ערוות אמך. אתה חוצפן כמו אמא שלך. אני הייתי בישן, והיא תקפה אותי. יש תקפו כהן, יש תקפו אישה. אז אני התקפתי, אני הלכתי, אמרו לי, אתה רווק, אולי תלך, אפשר, אולי תמצא אישה, אפשר. אז הוא הלך שם. אז הוא לא יודע לגשת, לא לגשת, אז היא ניגשה. אז הוא זכר את זה לאשתו. כשגדל אצלו ילד, יונתן. הוא חבר לחתן הסורר, דוד, חתן הסורר, אז הפיל עליו את כל התסכול שיש לו מאשתו, זה דבר ידוע, התסכול שיש לו מאשתו, הפיל את זה על הבן שלו. שהפדיחות זה בא כמובן לצד של האישה. נחזור לדימוי, בסדר? אז בן שנה, שמואל הנביא בחר לכנות את שאול המלך בן שנה. שבן שנה זה איכות. זה לא תואר לגנאי, זה תואר לכבוד. כן? שאדם, כמו שגם רבי נחמן בחר בשבעת הקבצנים לבחור בקבצן הראשון, שהוא זקן מאוד והוא יניק מאוד. יניק מאוד זה, אצל רבנו בכל אופן, זה תעודת איכות. אדם שהוא בן שנה, כי אנחנו יודעים, הוא כבר לא בן שנה, אבל הוא מכונה בן שנה. יש לו את התכונה של הבן שנה. אבל יכול להיות גם שנה בפשט, שזה בן שנה בהיותו מלך, לא? שנה להיותו מלך, אז קוראים לזה... בתנ"ך, כיוון שהתנ"ך, הוא לא המלך היחיד, הוא הראשון, אבל הוא לא היחיד. אז הרבה פעמים כתוב באיזה גיל הוא נהיה מלך, וכמה שנים מלך. ופה הכינוי הוא בא לדבר על המדרגה הרוחנית שלו, ומכנים אותה בתור בן שנה. אז רבנו בחר את התיאור הזה, אז הוא לקח אותו מהתיאור שיש לנו בתנ"ך. כדי להגיד לו מה, יש לנו פה משהו שדוד המלך גם כן, הוא אהב את הדימוי הזה על עצמו, כגמול על אימו, שהוא דיבר על עצמו. קיצור, יש תינוק. המשמעות של תינוק, קודם כל זה באמת הדבר של הראשוניות. כן, אחד מהדברים שהם מאפיינים אדם שהוא לא תינוק, שתינוק הוא עדיין הכל, קודם כל יש לו חידוש במה שהוא רואה, אחרי זה יש לזה התרגשות, ואחרי זה יש אדישות. עקרונית, ככל שבן אדם יש לו פזם יותר גדול, אז פחות דברים הם חידושים בשבילו, כי כבר אי אפשר להפתיע אותו. יש לו כבר מספיק, הוא ראה מספיק דברים בחיים שלו, שזה כבר לא ירגש. זה לא יהיה חידוש,
וכיוון שזה לא יהיה חידוש, גם זה לא יהיה ריגוש. ופה אנחנו מדברים פה על גיל ועל מזון. שני דברים שהם באים ביחד. כי בעצם הוא נבחר הבן שנה על התקן של המזון, שבעצם על המזון שהוא מקיים את הבן שנה. אנחנו דיברנו אז בכת, שזה כת של מזונות דקים. מזונות דקים. כשאנחנו, ואז היה נעלם, כאילו, מה זה המזונות הדקים האלה? רק ראינו שמזונות דקים יכולים להשפיע על הגסות או הדקות של השכל. אדם אוכל אכילה גסה, אז יהיה לו מחשבה גסה, יהיה לו רגשות גסים, יהיה לו דיבור גס, כאילו יש משהו גס באכילה, מה שאדם מתקיים ממנו, זה אחר כך מה שגם יוצא ממנו, וגם הצורה שבה הוא חווה את המציאות. אז בדימוי שמה, מזונות דקים הם טובים לשכל. נקראת את הביטוי כשהיינו שמה בהכיתות. כתוב, כת אחרת אמרו, שראו למלוך מי שיש לו שפע מזונות הרבה, ואינו ניזון מזונות של שאר בני אדם, רק מזונות דקים, כגון חלב, כדי שלא יתגשם שכלו. זה היה דיבור, לא הבנו מה זה חלב. כאילו. אז כשאנחנו עכשיו מגיעים לפרק הזה, לאירוע הזה, אז אנחנו יודעים שהכוונה חלב אם. יש פה ביטוי של בן שנה עם חלב אם. שזה מזון ייחודי. המזון הזה שקוראים לו חלב אם, יש לו, מה ראיתי, רגע להיזכר, כי בדיוק לפני שבוע ראיתי משהו על ירד לי מה היה שמה? יש משהו במערכת הרגשית של הבן אדם שהיא מתפתחת מחלב אם. שמישהו שאין לו את זה, אבל צריך לזכר מה זה לא רגשי, יש איזה משהו שחלב אם הוא חיוני. מה? יש קודם כל החיידקים בתוך המים מתפתחים מהחלב ממה שהאימא אכלה. אם האימא אוכלת כל מיני מזונות מפורסים, זה ממש פוגע זה כאילו שהוא לא קיבל הנקה. זה מחקרים היום שמראים שזה ממש לא טוב לו, זה אפילו חלב רעיב. כן. לא, רוצה להגיד משהו חיובי דווקא. לא, אני אומר, זה במידה והיא אוכלת מזונות... אבל לא, אבל זה לא, זה מדבר על המזונות שהיא אוכלת, אני מדבר על משהו בהחלב דייקה. על המהות. לא רק זה שהיא מאבדת מזון, עושה שייקר. היא לוקחת אוכל ובלה את זה בחלב, כאילו. אני גם לא זוכר בדיוק את הפרטים, אבל ראיתי גם במחקר שילדים שינקו, תינוקות שינקו, אז הם באחוזים מאוד מאוד משמעותיים. ניכרים. פחות בעיות רגשיות מאשר ילדים אני חושב שמשהו כזה, אבל בלי נדר אני אעשה שיעורי בית עוד פעם, ואני אביא את זה, כי לא תכננתי להביא את זה. בכל מקרה, אז יש לנו פה את הבן שנה ואת זאת אומרת, יש פה איזה חיבור בין שני הדברים האלה ביחד. כביכול, הפרופיל שקוראים לו בן שנה, שיכול להיות בן אדם, אני הזכרתי את זה פה כמה פעמים, ביטוי שהרב סולובייצ'יק כותב אותו בספר בסוד היחיד והיחד. יש לו ביטוי שלו, מקורי שלו, על בסיס של ביטוי של חכמים. הוא אומר אצל גדולי ישראל, מקום שאתה מוצא גדולתם, שם אתה מוצא ילדותם. זה הביטוי שלו. מקום שאתה גדולתם, שם אתה מוצא ילדותם.
כוונה, והוא אומר, יש מצב שבן אדם, הביטוי הלא זה, בן אדם שהוא קורא לזה בגר כולו. שכולו בגר. יש כולו בגר, יש כולו בגר, כוונה, הוא היה ילד, הוא אומר, תפסיק להיות אם אתה תינוק, אם אתה ילד, ואז הוא שמע את המשפטים האלה, הפנים אותם טוב טוב, ובהזדמנות הראשונה הוא הפסיק להיות ילד. ואחר כך הוא בגר. אז הרב סולובייצ'יק כותב, מה האפיון? מה זה לשמור את הילד? הוא אומר, אדם גדול זה בן אדם שהוא לא מזלזל בילד שבו. זה נקרא אדם גדול. ככל שבן אדם גדול יותר, הוא ייתן יותר מקום לילד שבו. ככל שהוא יהיה פחות גדול, אז הוא יתבייש בילד שבו. אז הבן שנה הזה, זה החלק הילדי שבבן אדם. מה זאת אומרת ילד? יש מעשים... כל אחד מאיתנו, גם אתה ממרומי גילך, גם אני ממרומי גילי, יש בתוכי ילד. ילד, כמו שהייתי ילד, הוא עדיין נמצא חי, נושם, בועט, נפגע, הכל. השאלה אם אני נותן לו מקום או לא נותן לו מקום. אם פתאום מתפרס לי הרגשות של ילד שבי, ואני אומר, שתוק, כאילו, מה, אנחנו, זה לא מתאים, כאילו, אתה חושב, ממרומי גיל 18, 19, לא יודע, 19, 18? 19? ממרומי גיל 19, שתוק כבר, כאילו, מה קרה לך? אנחנו כבר, זהו, כבר אני בוגר כבר, אותו כבר אני הולך להיות חייל, הולך להיות מפקד, מה רגע, מה עכשיו להיות פה עכשיו ילדותי כזה, אז היום במודעות העצמית, אז מדברים על זה, יש דיבור. זה הילד, יש ילד פגוע, יש ילד שמח, יש כל מיני, מדברים על הילד שבי, שוואלה, יש בי ילד. אז אומר הרב סולובייצ'יק לפני, לא יודע כמה זה נכתב המאמר הזה, לא, אז נגיד 60 שנה הוא כתב את זה כבר. הוא אומר, כשאתה מסתכל על גדולי ישראל, במקום שאתה מוצא גדולתם, שם אתה מוצא ילדותם. הכוונה שהם לא בזים, הם לא עוינים, הם לא מנותקים מהבן שנה שבהם. יש להם בן שנה. מורים למיניהם עשו על זה הרבה סדנאות וכסף. על מה? למצוא את הילד שבתוכי, להיות את הילד שבתוכי. כן. אז זה נראה שזה המרחב שאנחנו מתעסקים איתו עכשיו, זה המרחב. כאילו, הבן שנה הזה, אני לא אכנס פה עכשיו, לא יודע כמה אתם בקיאים בקונספירציות, הארדקור קונספירציות, אבל יש על זה הרבה עניינים בקונספירציות, איך לשאוב את האנרגיה הילדית. נכון? אתה לא מכיר. מה? אין לו סיווג. זה דברים קשים. אז תדעו שיש בדיבורים על עולם האופל והחושך, אז יש דיבור על הדבר הזה. על איך מפיקים את אנרגיית הילדים לאנשים מתבגרים. כן? כי אנשים, בתכלס, המשמעות שאדם מתבגר, צריך להבין, זה לא מתבגר. הוא בעצם מתקרב לקבר. זה המשמעות להתבגר. מתקבר. כן. הוא לא מתבגר. הוא הולך, והמערכת היא, המערכת בגדול היא עובדת ככה. כשאתה מגיע לשיא אתה מתחיל לרדת, זה לא שאתה, זה לא ככה, זה ככה. אז יש, בני אדם מנסים לראות איך אפשר לעצור את המוות הכפוי. כן. את העל כוחך, אתה על כוחך אתה חי, אבל יש המשפט אחר זה על כוחך אתה מת. כאילו, אתה על כוחך הולך למות. כמו שעשיו אומר ממרומי גיל 13 שלו, 15 שלו, הנה אנוכי הולך למות. ולמה זה לבחוע? הולך למות. זה נכון, כל אחד, ברגע שאדם נולד, הוא כבר הולך למות.
כאילו, אם הוא ימשיך ללכת עד הסוף, בסוף הוא ימות. בכל מצב הוא יכול למות, אבל בסוף הוא ימות. כשאדם הוא הולך, הוא זז, כן, הוא זז לאן, כאילו. כמו שדיברנו על הכת של הרציחה, נכון? שהסוף של האדם זה למות. בסדר? אז כנראה שיש בני אדם שהם מנסים איכשהו לייצר את נקרא לזה בשפה יותר, דיברתי קצת, התפזרנו כזה, אז נעזור, לא להתפזר. להתחדש, להתחיות, להתלהב, להתרגש, להיות במצב ילדי. בסדר? אז מה שמסמל את זה, את הדינמיקה של בן שנה, זה המזונות. בסדר? יש חלב, החלב הזה, יש לו, הוא הפרטנר של התופעה. לכן שראו בן אדם שהוא יושב בתוך ים של חלב, אמרו זה הבן אדם. וגם נגיד באמת מה היה מבוקש. היה המבוקש פה זה מזונות, או המבוקש פה זה בן שנה. מה התכלית כאילו? הרי ראינו שבעולם התוהו זה עולם מבולבל, זה לא כל כך ברור מה תכלית האמת כן. ומה המשני, כאילו מה הסיפור. הרי ראינו שבכת של השמחה, אז בסוף מי שהם בחרו את המלך זה המליץ. לא בחרו שיקור בתכלית, בהתחלה בחרו שיקור, אבל בעצם מה שהם רצו זה בן אדם מחובר לטוב, מחובר לחיים, מחובר, זה מה שהם רצו בסוף. הם קראו לזה שמחה, אבל השמחה שהם הבינו זה בכלל שמחה של ניתוק, אז היה צריך בשביל שמחה של ניתוק צריך את החומר המנתק, קוראים לו אלכוהול, כי אם אדם מחובר, אז הוא מחובר לכאב, מחובר לחושך, מחובר לסבל, אז לכן הם בחרו שהדבר שהוא החיים זה הכוח המנתק, כאילו איך אפשר לנתק. ואז מישהו שהוא יושב בתוך ים של יין, אז הוא בעצם אומר, לא, זה בכלל מה שחיפשנו, חיפשנו בן שהוא חי. בן שהוא חי, זה בן אדם שהוא מחובר לטוב, שהוא אוהב את החיים. הוא אוהב, דיברנו על זה שבוע שעבר? לפני שבועיים. זה המליץ בסוף, זה, לא המליץ, סליחה, האוהב של המלך, לא המליץ. האוהב של המלך. ואמרנו אוהב, כן, אמרנו, הזכרנו את המשנה באבות, שכתוב שמה, עין הרע ויצר הרע ושנאת הבריות, מוציאים את האדם מן העולם. כן, שבוע שעבר זה, כן. אז ההפך משנאת הבריות זה אהבת הבריות. ולאהוב את הבריות זה כמובן אדם שאוהב את הטוב שיש לאנשים. זה נקרא אדם אוהב. וכשאדם מחובר, הוא מצליח להתחבר, שכידוע אהבה בגימטריה אחד, כשאדם מצליח לאהוב משהו, מתחיל להיות אחד עם הטוב שיש בתוך המציאות, אז התוצאה של זה, ממילא, זה שמחה. שמחה זה חוויית השלם, כמו שאמר על כותב. כמו שגם אמרנו, שהרמח"ל בפסקת ישרים, הוא כותב שהענף של האהבה זה שמחה. יש אהבה, והענף, אחד מהענפים של האהבה, זה שמחה. אז פה אנחנו דיברו על מזונות דקים. כנראה שהם הבינו, או בחיפוש שלהם, הם חיפשו מזונות דקים. שוב, זה לא התחום שלי תזונה ולא מרכיבי המזון, אבל היה להם איזו הבנה שהמזון הטבעי שאדם נולד איתו, שזה חלב, הוא המזון שהוא מותאם להביא את האיכות האופטימלית של הבן אדם. וכשאדם אוכל אוכל אחר, זה משבש משהו בבן אדם. אז הוא אמר שזה מגשם את שכלו, אני יכול להגיד, זה לא גם מגשם את שכלו, זה מגשם את ליבו גם. וישמן ישורון ויבעט, ואכלת פן תאכל ושבעת, ובתים טובים תבנה וישבת,
ורם לבבך ושכחת. כאילו יש משהו האוכל הוא יוצר סוג של הסתאבות. מסריח. מה? ויש גם אין התינוק, אין מרחיקים מצאותו של קטן עד שיאכל טעם דגן. שנאמר יוסיף דעת יוסיף מכאוב. אז כאילו יש פה משהו שהמזון הזה, החלב, בוא נגיד את השם המפורש, חלב אם, בסדר? חלב פרה, יש מחלוקת לפחות, בסדר? כדי לא לעשות זעזוע, כי מה נעשה בבית חולים? שבית חולים זה המקום שבו אנחנו ניזונים במזונות השנויים במחלוקת. אנחנו אוכלים, מי שלא נגיע לשם, שכולם בריאים, לא נגיע לשם. אבל מי שמגיע לשם, התזונה בבתי רפואה זה כמו וידוי הריגה, סוג של... הגעת למקום הנכון, תקבל את המזון שהוא עוזר למחלות להמשיך להישאר. כן, להבטיח שתחזור. כן, כן. כל העבירות התזונתיות שיש, מקבלים את זה בתזונה של בית רפואה. בכל מקרה, אז כשאומרים חלב, יש בגדול חלב אם, זה החלב המותאם, כאילו, הוא מותאם לגמרי לבן שנה, לינוקה, זה שהוא בן שנה, זה הכי מתאים חלב אם. אחרי זה יש חלב עיזים, חלב כבשים, ובסוף שרשרת המזון החלבית יש חלב פרה גם. יש בה כאילו... מה? זה מתאים לגיל שנה. מה? אין לבן אדם מבוגר חלב אם, הוא לא יכול להסתדר. עוד פעם, הם רצו, המוצר שהם רצו זה לייצר אנשים בן שנה. זה בתכלס מה שהם חיפשו, זה מה שאנחנו מגלים. איך הם קראו לזה? הם קראו לזה מסתפק מזונות צדקים. כלומר, אני רוצים אנשים שהם אוכלים ונשארים קלים. הם לא מתגשמים, כאילו מה שקורה, בן אדם אוכל, שוב, אני יכול בתור מישהו ארץ המוצא של ההורים שלי זה ארגנטינה. הארגנטינאים רגילים לאכול בשר בבוקר, בצהריים ובערב. והפנים שלהם של פרות. בסדר? כאילו יש מצב שאדם הוא אוכל בשר ובשר ובשר, הוא נראה כמו המקור שממנו הוא ניזון. כן. כמו שחז"ל אומרים חוכמת אדם בעיר פניו, ממי שאדם ניזון את החוכמה שלו, ככה יהיה אור הפנים שלו, אז זה תזונה יותר רוחנית. אז יש הקלסתר פנים של התלמיד דומה לרב, כי הוא מחיה אותו, הוא המזון שמנו הוא גדל. אז אם אדם הוא ניזון ממזונות גסים, או מתועשים, או לא מכוונים, זה משפיע על המערכת. ממה שאדם אוכל, זה יכול להשפיע על המערכת שלו. שוב, מה שקורה בעולם התוהו, שעושים את הכל סביב זה. יש למזון מרכיב משמעותי. זה, כשאנחנו אומרים, בעולם התיקון, אז יש לזה מקום. בעולם התוהו, זה חזות הכל. בכל מקרה, האמירה שיש למלכות הזאת, זה, אנחנו רוצים אנשים שהם כלילים, כך נקרא לזה. מזונות צדקים, זה אומר שזה כליל. כמו שחז"ל אומרים את זה על המן, שהוא היה נבלע באיברים, כזרע גד לבן, היה כמו חלב, ויניקהו דבש מסלע. כאילו יש משהו במזון שעם ישראל ניזונים במדבר, שהוא מזונות דקים. זה כתוב מפורש בתורה, שלא להתבלבל, כן? כתוב דק ככפור על הארץ. זה כתוב דק, כפור מזונות דקים. אז המן שאכלנו במדבר הוא מזון מיוחד. שחז"ל אומרים, למה איך צריך את המזון הזה? כי לקבל תורה צריך מזונות דקים. לקבל דברים אחרים אפשר למזונות אחרים. כתוב, לא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן. כאילו בשביל לקבל את הדעת עליון, לקבל תורה אלוקית, צריך מזון מתאים. השם נותן לנו במדבר 2 לחם מן השמיים. כן,
לחם הבירים זה בעצם המן, כאן לחם הבירים כתוב שהוא נבלע באיברים, שהוא נספג כולו בתוך המערכת, אין בו דברים מיותרים. כן, כמו שאנחנו נגיד ממשל אחר, לא במזון, מזון של מכוניות. בגדול, המכוניות שאנחנו נוסעים, אלה שנסעו פעם, מכוניות של בנזין, אז המזון הזה, הוא בתכלס, הוא עדיין בזבוז אנרגיה גדול. למה? כי המנוע יודע להפיק אנרגיה מ-20% מהבנזין. זאת אומרת, עקרונית, אם התזונה, המנוע ידע להפיק, אז יכלנו על ליטר אחד לנסוע פי 4 או פי 5 מה שאנחנו נוסעים. עכשיו, אותו כנ"ל באוכל. אדם משקיע, הגוף שלנו, האנרגיה הכי גדולה שיש לגוף זה עיכול. מערכת העיכול זה המשאב הכי זללן בגוף שלנו. אולי גם המוח יש לו, כן. אז מערכת העיכול זה המון אנרגיה. עכשיו, אם אדם אוכל אוכל שהוא לא מדויק, המשמעות של אוכל לא מדויק זה שאדם משקיע המון מאמץ כדי להקל אותו, והתרומה האנרגטית היא נמוכה. יענו, אני משקיע, יש יותר הוצאות מהכנסות. יש המון הוצאות אנרגטיות בשביל לשרוף את האוכל הזה, ורק עכשיו, מה נשאר ביד? וואלה, זה נקרא מצב גרעוני. בסדר, אני השקעתי הרבה יותר מהתשואה שקיבלתי. אז עקרונית, מזונות דקים אמורים להיות מזונות שהגוף משקיע הוא משקיע במעט אנרגיה, והתפוקה והתנובה היא יותר גדולה. בסדר? אז עם ישראל, השם בחר להעניק את עם ישראל בחלב, בלחם מן השמיים, 40 שנה. את המן אכלו 40 שנה עד בואם אל ארץ נושבת. 40 שנה עם ישראל ניזון ממאכלים דקים. אנחנו יודעים היו כמה משברים סביב המן, גם בשנה הראשונה וגם בשנת ה-40. המן הוא היה מאתגר. למה? כי הוא לא מאכל בני אדם רגילים. כמו שהוא קורא לזה, לא מאכל שאר בני אדם. כי בני אדם, יש להם עוד מטרות בזה שהם אוכלים, חוץ מלאכול. מה זה שני לחם שהזכרתם? לא אמרתי שתי לחם. אני לא אמרתי שתי, אמרתי לחם מן השמיים. שני לחמים. מה? אמרת שני לחמים. אמרתי שני לחם. לחם אחד זה המן. לחם השני זה התורה, שכתוב לכו לחמו בלחמי, ושתו ביין מסכתי. התורה זה לחם גם כן. אז קיבלנו לחם מן השמיים ולחם מן השמיים. קיבלנו תורה מן השמיים. כאילו, בעצם יש פה איזה סוג של הלימה. עכשיו, התורה היא ניתנת בגדול לבן שנה. מה אני מתכוון? לא, זה משל עכשיו אמרתי. מה אני מתכוון? זה דבר שחוזר על עצמו בתורה כמה וכמה פעמים, שדבר שהוא חיוני לתורה זה התחדשות. המילה שמסמלת התחדשות בתורה זה היום. כשאתם לה היום, זה מתחיל הפעם הראשונה, הדרוש הראשון על זה, ביום הזה באו מדבר סיני. בחודש השלישי, יציאת בני ישראל מארץ מצרים. ביום הזה באו מדבר סיני. אז צריך להגיד, ביום ההוא, לא ביום הזה. למה כתוב ביום הזה? שבכל יום ויום יהיה בעיניך כאילו באותו יום קיבלנו את התורה. כתוב ביום הזה. אחרי זה כתוב בקריאת שמע, אשר אנוכי מצווך היום. בכל יום יהיו בעיניך כחדשים. ואחרי זה את השם אמרת היום. כאילו היום באת עמו בברית. כל מה שכתוב היום. המושג הזה בן שנה
זה בא להגיד שהמפגש שלנו, יש מפגש, מה זה להיות בן שנה? זה שהמפגש יהיה חדש בכל יום. שוב, בטרמינולוגיה של רבנו, זה עוד לא נולדתי. כאילו. מה? אני עוד לא נולדתי, הכוונה שכל יום זה פליאה. כל יום מה שמלווה אותי בחיים שלי זה פליאה. היום הוא פליאה. הבני אדם שאני פוגש זה פליאה. התורה שאני פוגש כל יום זה פליאה. זה נקרא הבן שנה. אז כדי שנוכל לקבל את התורה הפליאתית הזאת של גל עיניי והביטה נפלאות מתורתך, הכוונה שזה יהיה את הפלא של התורה, בשביל זה צריך להיות בן שנה. למה אם אני כבר זקן ורגיל, אז אני פוגש כל הזמן דברים מוכרים. שוב, ככל שאני יותר מבוגר, אז כמו שאמרתי, קשה להפתיע אותו, או קשה לרגש אותו. אבל אם הוא בן שנה, אם הוא מכוון על הדבר הזה של להיות חדש, אז מה שמסמל את זה, או מה שמשקף את זה, זה המזונות. אני לא מבין באוכל, באמת, זה לא התחום שאני מבין בו. לא בלאכול אותו וגם לא באיך הוא עובד. זה לא התחום. אבל בגדול, ככל שאדם מתבגר יותר, בגדול הצורך שלו לאכול הוא פוחת והולך. הצורך האמיתי, לא נדבר על הצורך הרגשי, הצורך אז בגדול אנחנו יודעים שמה שקורה לבן אדם שהוא מתבגר, יש לו מצב, כמו שחז"ל אומרים, זקני תלמידי חכמים, כל זמן שהם מזדקנים, דעתן מתיישבת עליהם. כאילו יש משהו שהוא מייצר איזה נביאה מחודשת במחשבה. כתוב זקני עמי הארץ, דעתן מתאפשת. כאילו משהו שם נהיה סתום יותר. אז אני חושב ששוב, הכת הזאת, כשאנחנו רואים מה בסוף הם בחרו, אנחנו מבינים שזה מה שהם רצו. הם רצו מה שנקרא להיות צעיר לנצח. זה הדבר. איך הם ביטאו את זה? במזונות דקים. איך זה התבטא במלכות? אז בהתחלה זה היה עשיר, שזה לא כל כך, זה לא הולם את הדבר. הדמות זה בן שנה. אבל אם חוזרים לשאול המלך, אז אולי הם גם רצו משהו טהור, לא רק להיות צעיר. יכול להיות. אולי. יכול להיות. בכל אופן, הביטוי שהם השתמשו זה שלא יהיה מישהו עם שכל מגושם. להיות צעירים. בדרך כלל המושג מגושם, אמרתי קודם את המילה, זה מילה גס, זה מגושם. והדין, זה מתכתב עם רגיש, כאילו הוא אדם שיש לו יותר דק, רגשות דקים, אז מה שקורה זה שהוא מצליח להפיק הרבה יותר עניינים מדברים שקורים. אומרים את זה על האור גם. אור דק ואור עבה. אור עבה זה סמל האדם אטום. באשכנזית, אור. זה אור דק. אור עבה זה אחד שהוא אטום, הוא לא מרגיש. נכון. אז בגדול, הוויה רגישה היא הוויה שמזמנת הרבה חידושים. אבל יש גם מאפיין של החיבור. בסוף כשהוא ניזון מחלב אם, זה חיבור ישיר, זה לא כמו מזונות לשאר בני אדם, שזה נסע הכל דרך רמי לוי. זה לא, כאילו, הבן שנה זה הוא... כן, למרות שפה בדוגמה, הרי... הוא שט בים שלך. כן, הוא לא פוגש שם, הוא לא יונק את החלב. הוא נמצא
בהוויה חלבית. בים חלבי, כאילו, זה מה שנמצא. דווקא בעיניי איזה תיאור ספרותי יותר מחזק את זה. לא, כי הוא לא פוגש, הוא לא יונק. הוא לא... כי אם הייתה יניקה, באמת זה משהו מאוד מאוד חזק. זה הלב, זה הרגשות, זה החום, זה כאילו... זה הדימוי שאתה דיברת עליו. אבל פה, לפחות איך שבתואר, זה הוא לא שהוא. הם פגשו בן אדם שהוא יושב בתור בים של חלב. אז כאילו רוצים יותר להתמקד כאילו באיכות של האוכל, פחות בעצם החוויית האכילה מהמקור. אולי דווקא בגלל שהוא יונק, בגלל שזה הטבע, הוא כולו בזה. כן להיות עם, בעצם הפרידו אותו מאמא שלו. הזיכרון. הזיכרון וההשתוקקות, ולחזור באמת, אולי גם זה הוויה כזאת של בן שנה, כאילו שהוא כל הזמן מבקש את אמא. כגמול על האמו. כן. זאת אימו בדימוי? לא, אמו. לא, לצורך מה אנחנו מחפשים? אם רוצים לחזור לאמא, דרך באמת להתבגר. מאיפה אתה יונק? מאיפה אתה יונק היום? עכשיו אתה מבקש את זה. רוצה להיות שם. ואיך הדרך לשם? להתבגר. לא, להתבגר מהקבר. שמה? יעני עם האדמה. עם האדמה הוא אומר. אתה באמת ליד קדוש ברוך הוא. לא. אנחנו רוצים... למחרת יראה בחייך. מה? כן. למחרת יראה בחייך. טוב, בכל אופן זה איזה נגיעה כאילו בתוך הכת הזאתי, שזה קצת, שוב, זה שופך איזה טיפה אור על מה כשקראנו זה פחות היה ברור. אחר כך הלכו יותר ובאו למדינה אחת ושאלו מי המלך שלכם. השיבו שהם בחרו להם שרציחה הוא התכלית. וקיבלו עליהם למלך רוצח אחד. אחר כך מצאו אישה אחת שהייתה יושבת בתוך ים של דם, וקיבלו אותה למלך מחמת שראו שהיא בוודאי רוצח גדול מאוד מאוד, מאחר שיושב בתוך ים של דם. וביקשו גם כן להתראות פנים עמה, והלכו וקיבלו רשות ונכנסו אליה, והיא הייתה המלכה הנ"ל, שהייתה בוכה תמיד, ומהדמעות שלה נעשה הים של דם כנ"ל. והכירו זה את זה, והיה שמחה גדולה מאוד בוודאי, ועדיין היו בוכים על שאינם יודעים מן המלך עדיין. אז בעצם מצאו את המלכה. המלכה היא נבחרה להיות המלך של הכת של הרציחה. אז גם פה אנחנו צריכים לעשות איזה תיווך. יש פה איזה תיווך. כאילו מה הדמות, או מה האפיון שלו, כאילו מה הדמות של המלכה? זה בכי. זה הרגשה קבועה של חיסרון. זה המצב. המצב הוא שהיא כל הזמן חיה את החיסרון, שמה שקורה מזה זה ים של דמעות. ים של דמעות. איך שזה מתורגם, לפחות חיצונית אצל הכת הזאת, אם היא יושבת בתוך דם, זה סימן שהיא קילרית רצינית. היא יושבת בתוך הים של כל הקורבנות שהיא קיפחה את חייהם.
בעוד שמה האמת, שזה דמים שלה. היא מלאה דם, היא מלאה חיסרון, היא חובה מוות קבוע. רק שהיא כואבת את המוות, היא לא מקדשת את המוות. רק שוב, במדינה, בתוהו, אז הם אומרים, החיסרון, אנחנו נעזור, אנחנו באים לתמוך את החיסרון, דהיינו לייצר חיסרון. זה... איך החיסרון מתחבר לדם? מה? איך החיסרון מתחבר? לא, כתוב פה שהים של הדם זה מהדמעות שלה. היא בוכה. כן, אבל איך הסמל הזה, הדם, איך הוא מתחבר? הדמעות הופכות לדם פשוט, בלי הסבר. כאילו יש פה כאב עצום של חיסרון לחיים. מבחינת ששפכו דמי. כן. יש כמו אדם, יש ביטוי ששפיכו דמים בעלבון. כן? ויש סוג של מוות, כמו שרחל אומרת, הבה לי בנים, ואם אין מתה אנוכי. עכשיו, מתה אנוכי זה לא שאני אמות, אני מתה. כמו שאומרות הבנות, אני מתה, אני מתה. אז כן, אז פה זה לא אני אמות. צריך להבין, יש אני אמות ויש אני מתה. הכוונה, חיי אינם חיים. המלכה אומרת, אני, בלי הבת שלי, בלי הנכד שלי, אין לי חיים. כאילו, המציאות שלה זה לכאוב את החיסרון. זה הכאב של חיסרון. את זה אני מבין, רק לא הבנתי את הסמל של הדם. איך זה... אז אני אומר, דם זה סמל של מוות בדרך כלל. דם זה סמל של מוות. כן? דם שפוך זה סמל של מוות. אפשר להגיד שזה ההפך מהחלב אולי? כן. החלב זה חיות ודם זה... בשרי וחלבי. לא, כאילו, סתם. אצל האישה כאילו, דם הופך לחלב. אז זהו, החלב הוא תוצאה של האימא של התינוק, והדם הוא התוצאה של הסבתא של התינוק. זה מה שהיה בסיפור. כאילו האימא של התינוק היא יצרה את הים של החלב. נכון? ואחר כך הוא... הסבתא של התינוק היא הייתה מלאה דמעות. למה בתור מחפשים חיסרון? שמה? למה בתור מחפשים חיסרון? לא, בתור, זה לא אמרתי בתור מנסים להגדיר הרגשות, וההגדרות הן יוצאות משובשות. יש חיסרון, כן, כמו שהרב נחמן כותב, צריך שעה ביום לתת מקום לחיסרון. שעה ביום, לב נשבר. שעה ביום, שעתיים, לא משנה, אבל יש מקום במציאות שהוא לכאוב את החיסרון שקיים. שזה מקום. בתור מה שיקרה, יהיה שיבוש של הגדרת מה הסיפור הזה, וההיקף שלו. כי מה שראינו בכיתות, כל אחת מהכיתות, היא עושה מהפרט את ההכללה של הכל. כאילו, לצורך העניין, יכולנו להגיד, יש, ניקח את זה בדימויים של הכיתות, שעה ביום תהיה בכת של הרציחה, תקרא לך את עצמך את הצורה, ביקורת עצמית נוקבת, תהרוג את עצמך, זה שעה ביום, הכת של הרציחה, ושער היום תהיה בכת של אוהב את עצמו, עם המלך. אין דבר זה בכיתות. עכשיו, בעולם התור זה לא הולך ככה. תחילי איפה אתה? אתה פה או פה? זה בעולם התור. בעולם התיקון אין בעיה, כאילו שעה ביום תהיה חרבות, תרד על עצמך בכל דרך אפשרית, כל מה שאפשר, כל החסרונות, תציף אותם, תיכנס בהם, תגדיל אותם מה שאתה רוצה, אבל דיר בלק, 60 דקות, זה נגמר אחרי 60 דקות, האירוע הזה, אתה מסיים את האירוע, זהו. אחרי זה מתחיל אירוע אחר,
חפש את הטוב, תשמח בטוב, תדבר טוב, תרקוד טוב, תאהב את החיים, תאהב את עצמך, תאהב, כאילו, זה כאילו, נגיד באיזונים האלה. כמו שכתוב בכוכבי אור, של רבי אברהם בן רבי נחמן, הלוי חזן, שהוא כותב שעה ביום עבד דתות מלך, שער היום חכם ותם. כאילו חכם ותם, שזה, ומנהגו היה שהיה תמיד בשמחה. רגע, מה קורה עם התמודדות? בסדר, יש לו את ה... בסיפור של חכם ותם אין לו שמה שבירות. יש, מנהגו היה שהיה תמיד בשמחה. אז אומר שם בכוכבי אור, כן, בגדול, הנפח הגדול בחיים אמור להיות במהדורת החכם ותם. האם זה סותר שיש לנו חלק ביום של לב נשבר, של געגוע, של כיסופים, של בכי? וואלה לא. זה, בעולם התיקון, זה לא סותר. זה עניין של מינונים, זה עניין של דגשים. אז בכי, כמו שגם רבי נחמן אמר את זה על הבכי בעצמו, שבכייה ראשי תיבות, בשמך יגילון כל היום. רגע, מה הקשר? הרסת לנו את השם, חשבנו שבכייה זה משהו אחד, רגע, אז כן, גם כשאנחנו, הבכי הזה, הוא דיבר על זה על שבכייה בראש השנה, זה לא סותר את ראש השנה. כי כתוב, חדוות השם יעוזכם, זה ראש השנה. אז מה עכשיו בכי? לא, אז בכי זה בשמך יגילון כל היום. מצאתי עוד רמז, שדמעות זה מתחיל בדם. יש קשר. כן. לא יודע אם זה מקרי או לא. כן, היום עלה לי, זה לא קשור לשיעור. שדיברתי עם אשתי על זה, ואיכשהו התגלגל, אז עלה לי בתוך כדי נסיעה שהראשי תיבות של הצורר מלבנון והצורר מעזה, הראשי תיבות שלהם זה נס. נון וסמך, נכון? ביחד. כן. לבנון זה נון ועזה זה סמך, נכון? אז היא אומרת לי, בשניהם יש נון וסמך. הוא סמך נון והוא נון סמך. ההוא בעזה זה סמך נון, וההוא בלבנון זה נון סמך. שהם לשעבר כמובן. ברור. בשבילנו זה של לשעבר, זה רק אני אומר, לשים לב שיש לנו... שני ניסים. כן. הם ביחד, בראשי תיבות שלהם זה נס, וגם בכל אחד מהם, בפני עצמו זה יש שם. תשמעו בשיעור שהם חיים. מה? בהקלטה יישמע כאילו הם חיים, החבר'ה האלה. לא. זה יבלבל את הצופים. מה? התאריך של השיעור, אתה אומר עליהם שהם חיים. לא, הם לא חיים. וגם זיכרונם לא לברכה. הם גם לא חיים וגם זיכרונם לא לברכה. אבל הבכי של המלכה הוא מלב נשבר או מעצבות ומראה שחורה? לא כתוב פה רגשות, לכן אנחנו לא יכולים לדעת רגשות. אבל אנחנו רואים שההתמודדות זה עם התופעה. התופעה. והתופעה בעיניי, כן, הרציחה, יש בן אדם שכשהוא חווה את החיסרון, מבחינתו, במיוחד פרפקציוניסטים, זה הורג אותם. חיסרון זה הורג אותם. כן. כאילו יש לו לעשות כלום. אבל אם עשית וזה לא יצא מושלם, אני מתה. כי זה גם היה מלכה שם אני מתה. כי לא היה שם מלך. לא היה אני מת. היה... המדינה הזאת, כמו שראינו שביפת האור זה גם היה מלכה, אז גם הדבר הזה, הוא בא מהעלת לה מגרם הכלום הזה של ה... כן, אין לה שום טעם בחיים. כן.
יש גם משהו אמיתי בחוויית החיסרון, בכיסופים שלנו. נכון, עכשיו, רק שפה הכל זה קיצוני. אז בקיצוניות לכן גם התרגום של זה הוא תרגום מעוות. שאנחנו יודעים שבן אדם שהוא בחסר, הוא יחסיר, אדם שהוא במילוי הוא ימלא. אדם שהוא בכבוד הוא יכבד, אדם שהוא בשמח הוא ישמח. בסדר? אז מישהו שהוא לא חי, הוא עלול להיות גורם שלוקח חיים. כן. משאבת אנרגיה. מה? משאבת אנרגיה. כן. זאת אומרת, זה שיש חיסרון, אז זה יכול להתרגם בעולם התוהו, כן, לעשות את זה למישהו אחר. כמו אלה שהזכרת קודם. אנשי האופל והחושך. טוב, בכל אופן, נמצאה המלכה הזאת, לא ראינו פה שוב איזה אירוע מיוחד שקורה, על פניו נמצאה הסבתא, לענייננו נמצאה הסבתא. כן. טוב. והלכו יותר, ובאו למדינה אחת, ושאלו מי המלך שלכם. השיבו שהם בחרו להם למלך איש מכובד אחד. כי אצלם עיקר התכלית הוא הכבוד. אחר כך מצאו שהיה יושב בשדה, זקן אחד, וכתר על ראשו. והוטה ביניהם, כי הוא מכובד גדול. למה הוא מכובד גדול? מאחר שהוא יושב בשדה, מוכתר בכתר, וקיבלו אותו למלך. כבוד שהוא לא תלוי באחרים, כן. המהות שלו. אנחנו, אם אתם זוכרים, המלך הראשון בכת הכבוד, זה היה מישהו שהוא קבצן. צועני. כן, שהוא היה כעסן גדול מאוד, והיה מקפיד על הכבוד שלו, ואמרו, זה בן אדם, הוא רודף אחר הכבוד, אז הוא מכובד. ופה פתאום קלטו שכבוד זה משהו עצמי. יש כבוד או אין כבוד? אדם שהוא יושב עם עצמו ויש לו כבוד, הוא מחובר אל התכלית. והבינו כי בוודאי זהו המלך, היינו המלך שלהם הנ"ל. וביקשו גם כן אם אפשר להתראות עמו, והלכו וקיבלו רשות. קבלת רשות הוא מה שקוראים, למעניין למה צריך רגע, אמר זה כבר קודם, נכנסו אצלו והכירו כי הוא המלך בעצמו. לגודל השמחה שהיה שם בוודאי אי אפשר לשער במוח. ואלו האלוקות השוטים הנ"ל, היינו העשירים גדולי המדינה של העשירות שהיו במדינתם אלוקות, הלכו עמהם ולא ידעו כלל מחיותם מהו השמחות הללו. טוב, אז רק זה מעניין שהיינו מצפים שיש פה עכשיו חגיגות חבל על הזמן, אירוע, יחסית זה מתון, האירוע מתון. אז קודם כל רק להגיד מה קרה פה, אנחנו, מי שלא יודע, נמצא המלך. עכשיו נמצא המלך זה אומר, נסגרה כל החבורה, כל האנשים של המלך נמצאו, אחרי שבעצם יש עולם ומלואו, עולם שלם שבו מלא חסרונות ומשברים שקיימים במציאות, שבה אין את המלך ואנשיו. מכל החבורה? רק אם אפשר לחזור. אז נעשה עכשיו, אחרי שמצאנו את המלך, אז נעשה כסדר. קודם כל המשפחולוגיה. אבא רבא, המלך, המלכה, הבת מלכה, בת מלך והמלכה. יפת תואר. החתן זה הגיבור, והבן התינוק. אז זה 5, זה ממש משפחה. ואז יש לנו עוד 5, לא משפחה. וזה בעל תפילה, חכם, אמונה לאוצרות, מליץ והאוהב של המלך. סך הכל, חשבון 10. ובלשון רבי נתן, מניין. אומר,
למה נבחרו 10, או למה יש, אז סיור הבעל תפילה, נכון? למה בשביל תפילה צריך מניין כנגד 10 אנשים של המלך? כאילו כל מניין שאנחנו מתכנסים לעשות מניין, זה ממש שיהיה הצנטר, כאילו אנחנו רוצים שיהיה פה איזה הדמיה של כל האנשים של המלך, שיהיה בעל תפילה ושיהיה מליץ ושיהיה חכם, זה כל זה מניין, זה הפורום שבו איתו אנחנו מייצרים את הדבר השלם שנקרא תפילה. האחרון זה אוהב המלך? אמרת? זה לא אחרון באחרון. ברשימה. ברשימה עשיתי 5-5. 5 משפחה ועוד 5 לא משפחה. מה? הם לא משפחתי. הרב אמרת אבל שלא היה מי יודע, אבל פה כן כתוב שהייתה שמחה שאי אפשר לתאר, שהשכל... נכון, אבל הייתי רוצה שיהיה פה, שיפצו שמפניה וזיקוקים ובקלאוות, כי זה לא... טופים ומחולות. כן, זה לא... יחסית זה מינורי, יחסית להגיד שגודל השמחה שהיה שם בוודאי אי אפשר לשאר במוח. כן. לא היה טופים ומחולות באוקראינה, מקום. ויין. היה מינוס 40 מעלות. לא היה משתה, לא עשו משתה. אז רק נחזור טיפה, כי אנחנו כבר באמת לא נמשיך להמשך, כי זה כבר משייך כבר להלאה, אבל נחזור רגע לעניין של הכבוד. שמתברר שוב שהכת של הכבוד זה הכת שבחרה את המלך. הכת של הכבוד זה הכת שבחרה את המלך. וכששלמה המלך חונך את בית המקדש, שמה במזמור כ"ד בתהילים, שאנחנו גם פתיחת אחת של הפרנסה, זה כאילו תיקון של הממון, אבל לעזוב את זה כרגע, המזמור כ"ד בתהילים, שמה יש את הניסוח או את הכינוי מלך הכבוד. מה? ולמה נקרא הקדוש ברוך הוא מלך הכבוד? אז אומרים חז"ל במדרש רב פרשת בעלותך, שהוא מכבד את יראיו. הקדוש ברוך הוא נקרא מלך הכבוד בגלל שהוא מכבד את יראיו. שהזכרנו זה גם מה שדיברנו, אני אגיד על זה עוד פעם. כבוד זה משאב. כשאדם זוכה לכבוד, הוא יודע שיש לו כבוד כשמשפריץ ממנו כבוד. כשהגודש שלו הוא לא יכול להכיל, ומה שקורה זה פשוט, הוא לא יכול להכיל את זה, ומה שהוא עושה זה שהוא מכבד אחרים. זה, אם אני רוצה לדעת אם יש בי כבוד או אין בי כבוד, אני פשוט יודע מה קורה לי מול העולם. אם כשאני פוגש מציאות, אני חייב לכבד אותה, אז אני יודע שאני סובל מכבוד, במרכאות סובל. זה אומר שיש בי. אני, ברוך השם, השם בירך אותי שיש בי כבוד. לכן, התגובה שלי למציאות זה לתת את זה, אם יש בי. כשאני תמיד במצב מקופח, כוונה שלא נותנים לי מספיק כבוד, זה עדות שאני חי בהיעדר כבוד. כמו שראינו פה, שהמלך הכבוד הזה, הוא יושב בשדה ויש לו כתר. כשאני אומר שלא מכבדים אותי מספיק, זה אומר במילים אחרות, אני לא מצליח מספיק לכבד את עצמי. ואז אני הופך להיות נזקק, הופך להיות קבצן, או אביון, או מסנג'ר, או אלוקה, לא משנה, כל מיני מילים שיגיד. מה קורה לי מול המציאות? אני כל הזמן צריך להיות משאבה של כבוד. ורק לא נותנים לי את זה, כבר המערכת קורסת. התנועה של כבוד היא בדיוק הפוכה, כאילו. התנועה של כבוד
זה כשיש את זה, נותנים את זה. וכנראה שכשבן אדם אין לו את זה, זה פשוט לא יתמלא אף פעם. אם אדם אין לו כבוד, הוא פשוט תמיד ירצה כבוד. לכן הוא יהיה רודף אחר הכבוד. זה לא יעזור. היחיד שיכול לסתום את זה, זה בן אדם בעצמו. אם אני לא אכבד את עצמי, את הרגשות שלי, את האישיות שלי, את החסרונות שלי, את החוזקות שלי, אף אחד לא יעשה לי את זה, אף אחד לא יעזור לי. כבוד זה דבר עצמי, זה ערך עצמי, זה כבוד. אחר כך אם יש לי את זה, אני יכול לעזור לאנשים ללמוד איך לייצר את זה בשביל עצמם. אחרת זה פשוט, זה סבל. המכונה בלשון התנ"ך בספר שמואל אי כבוד. נכון? היו שני בנים שנולדו. מה? באי כבוד. אז יש אי כבוד. יש בן אדם שהמצב שלו זה אי כבוד. נטול כבוד. והוא יכול לבקש, ולמה אתם לא מכבדים אותי? כשאני אומר למה לא מכבדים אותי, זה אומר שיש איזה חיסרון שקיים בי בכבוד שלי לעצמי. אחר כך כל העולם פשוט ילחץ לי על הכאב הזה, על החיסרון כנראה רוב הזכויות של החיסרון הוא אצלי, שלי מול עצמי. זה הלך פה כאילו, אם שמתם לב הסיפור הוא עשה, הוא במציאה זה הלך מהסוף להתחלה, כאילו המציאה האחרונה זה של הכבוד, ולכן הכבוד באמת זה דבר מאוד מאוד משמעותי. כמו שמביא, כשלמדנו פעם תומר דבורה, השנה הראשונה למדנו פה תומר דבורה, והספירה שקשורה לכבוד זה ספירת החוכמה. איך אנחנו יודעים? כי יש למ"ב נתיבות חוכמה. לחוכמה יש 32 נתיבות, גימטריה כבוד. כבוד זה גימטריה 32. והרמ"ק בתומר דבורה כותב שכשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בחוכמה, שכמו שכתוב, כולם בחוכמה עשית, זה שהשם השקיע חוכמה בכל פרט ופרט בבריאה, זה הכבוד שיש בו. החוכמה שבבריאה היא הכבוד שיש. שהכל ברא לכבודו, כוונה אם אנחנו נצליח להתחבר אל החוכמה, אל הסוד שיש בבריאה או בבני אדם, אנחנו נגלה את הכבוד שהשם כיבד את הנבראים. בסדר? אם אני מחובר לכן אומר, הידיעה הזאת שכולם בחוכמה עשית, מה שאמור להוציא ממני, כבוד לבריאה. זה המשמעות, שהשם ברא את השם עכשיו המילה, איך אנחנו יודעים חוכמה 32, אז המילה אלוהים במעשה בראשית מופיע 32 פעמים. יענו, הכבוד מופיע בבריאה בצורה שקוראים לה אלוקים. מילה כבוד, לא כתוב לה כבוד בבריאה. כתוב 32 פעמים אלוקים. 32 פעמים אלוקים זה כבוד. ולכן המשימה שלנו בני אדם, לכן גם מברכים את זה בשבע ברכות, שהכל ברא לכבודו, זה כי כשאדם מתחתן הוא בורא עולם, הוא בורא את העולם שלו, הוא ואשתו בונים את העולם. ומברכים אותם שתזכו שכל מה שאתם שמים בעולם שלכם, יהיה בו כבוד. יש כבוד בין איש ואשתו, יש כבוד לילדים, יש כבוד למציאות, יש כבוד לניסיונות, יש כבוד להצלחות, יש כבוד, זה משהו מהותי שקודש הבריחו, זה הסמל של המלך, הכבוד. טוב, אנחנו נעצור כאן, ובעזרת השם, כן.
זה מתקשר גם לקבל את אביך ואמך. איך זה קשור? זה גם, קודם כל דיברנו על הקשר לאבא ואמא, נכון? אז קשר לאבא ואמא זה גם כשאתה מתבגר. כתוב בספר חיי אדם, בפרק ס"ח, אני חושב, כלל ס"ח, חיי אדם. הוא כותב מצוות כיבוד אב ואם, שיהיה אדם, שיהיו אבים או חשובים בעיניו. לכבד את ההורים זה קודם כל שאני אגיד וואו, מאיפה באתי? עכשיו אם אני לא מכבד את המקום שבאתי ממנו, אני מזלזל בעצמי. כמו שאמר בלעם, כי מראש צורים הראנו ומגבעות אשורנו. מראש צורים הראנו אלו האבות, ומגבעות אשורנו אלו אמהות. כאילו, מי אנחנו? זה מהכבוד שאנחנו רוכשים למקורות שמהם באנו. אבותינו ואמותינו. העולם המודרני הוא פחות בקטע, הוא כל כך לא בקטע שכבר יש ילדים שהם ילידי בנק הזרע והשאלת הביצית באיזה אם פונדקאית. שהוא אין לו אבא ואין לו אמא. יש לו אינקובטור ששם הוא נוצר. שאנחנו לא יודעים מה זה עושה פסיכולוגית לילד שהוא גדל בתודעה שאין לו אבא ואין לו אמא. אנחנו לא יודעים מה זה. אבל יש יצורים כאלה בעולם שלנו, שהם נראים כמו כל בן אדם כמונו, אבל אין להם אבא ואמא. יש בנק שמשם לקחו עשו את ההרכבה, שילמו למישהו תסכים להיות פונדקאית 9 חודשים, ואז נוצר הילד הזה. ללא שורש. לא, לפעמים זה עם הביצית של האמא שתגדל אותו. או שכאן או שלא. אבל זה גם... אבל זה שיש בלי אבא, זה תופעה. כן. אז אנחנו בגדול, יש לנו... כן, והוא גם גדל אצל איזה גוף אחר בכלל. כן. טוב, בכל מקרה, לא, אנחנו רוצים, בקיצור, לכבד את ההורים שלנו, זה לייקר את המקום שממנו באנו. אם אני לא מכבד אותם, אני לא מכבד את עצמי. מה? במקרה הטוב. אבל גם את זה הוא אפשר. רבי חניה בן הקשה מהרצה כסבור סקול ישראל, לפיכך בא להם תורות שנאמר, אנחנו נצמא לצדקו, הם טוב יותר. אני כבר לא צד. מתגדש מרבה.